על אחד הדברים שכסף לא יכול לקנות לאדם. וכדי שזה לא יהיה בנאלי מדי, אז אני אגיד שהפעם אני רוצה לדבר על אחד מהדברים שהכסף כן קונה אותם לאדם. ותכף אני אסביר מה זאת אומרת, הכסף קונה אותם לאדם או הכסף לא קונה אותם לאדם. ולפני שאני אסביר בעצם מה הכסף לא יכול לקנות לאדם, אני בעצם אומר שהדבר שאותו הכסף לא יכול לקנות לאדם, זה בעצם לפתור לאדם את הבעיה שהכסף קונה לו. מה זאת אומרת? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שבעולם שלנו כולם רודפים אחרי ההצלחה. כולם רוצים להצליח, כולם לא רוצים להיות אנשים מצליחנים, כולם משתוקקים להצלחה הנכספת. ואחת מההצלחות הכי גדולות זאת ההצלחה הכספית, שבן אדם מצליח, שיש לו הישגים, שיש לו נכסים, נדלן, הרבה כסף, הרבה דברים. ומי שיתבונן על ומי שיתבונן על הדבר הזה בעין אמיתית, הוא יראה את אחד המשפטים הכי מפורסמים בעולם, שאומר מרבה נכסים הרבה דאגה. ודיינו, ככל שיש לבן אדם יותר כסף יש לו יותר דאגות. ולכאורה בן אדם יכול להגיד, מה זאת אומרת, אני יש לי מספיק כסף ואין לי דאגות, לא מפריע לי ולא אכפת לי וכו' וכו'. אבל יש דבר אחד שאליו אי אפשר להתכחש, והדבר הזה נכון גם לגבי כסף, הדבר הזה נכון גם לגבי הצלחה כללית, והדבר הזה נכון לגבי כל הישג והישג שיש לאדם בחיים. ובעצם כל מה שנגיד עכשיו זה רלוונטי לגבי כל הישג והישג שיש לאדם בחיים, או יותר מזה, כל דבר טוב שיש לאדם בחיים זה בעצם הישג הפוך. מה זאת אומרת הישג הפוך? הרעיון הוא שכל דבר ודבר טוב שיש לאדם בחיים יש בו גם דבר רע. עוד פעם, עצם זה שיש לך, לך, דבר טוב, זה עצמו דבר רע. למה זה דבר רע? מה רע בכך שיש דבר טוב? התשובה היא פשוטה, כל דבר טוב יוצר עבור האדם דבר רע. הוא יוצר עבור האדם את הפחד לאבד את אותו דבר טוב. זה אקסיומטי. ברגע שיש לאדם דבר טוב, אוטומטית בתוך תוכו האדם חווה סוג של פחד וסוג של חשש לאבד את הדבר הזה. ולמה? עכשיו עוד פעם, יכול להיות שני דברים. זאת אומרת, יכול להיות שלאדם יהיה דבר טוב ושהוא לא יחווה פחד. אבל אם יש לאדם דבר טוב והוא לא חווה פחד, זה אומר שגם לאבד את הדבר הזה, זה אומר שהאדם גם לא מייחס משמעות לדבר הזה. לדוגמה, בן אדם עיוור, לדוגמה, יכולה להיות לו חולצה מאוד יפה. החולצה מאוד יפה, יש לו דבר מאוד טוב. אבל בוא נניח שהאדם העיוור הזה לא רואה בכלל את החולצה ואין לו שום משמעות לחולצה. אז יכול להיות שהחולצה הזאת מאוד יפה, יכול להיות שהדבר הזה מאוד טוב, אבל העיוור, מחמת שהוא לא מייחס שום משמעות לחולצה, ממילא זה לא משנה לו, הוא לא מפחד לאבד את החולצה, כי בכל מקרה החולצה לא גרמה לו להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, יכול להיות שלאדם יהיו בחיים שלו דברים טובים, אבל אם הטוב של האדם לא נובע מהדברים שיש לו, ממילא הוא לא חווה פחד לאבד את הדברים האלה. זאת אומרת, הפחד או הצרה לא נוצרת מכך שיש לאדם דברים טובים. ההצרה נוצרת כאשר האדם מרגיש יותר טוב בגלל מה שיש לו. ואני אחדד, כי אנשים כל חייהם רודפים להשיג דברים שיגרמו להם להרגיש יותר טוב. כל בן אדם קם בבוקר ואומר, מה אני יכול להשיג כדי להרגיש יותר טוב? והבן אדם לא קולט שכל דבר שהוא משיג שיגרום לו להרגיש יותר טוב בעצם גורם לו להרגיש פחות טוב. נכון, זה גורם לך גם להרגיש טוב, אבל מצד האמת זה גם גורם לך להרגיש פחות טוב. למה זה גורם להרגיש פחות טוב? כי אתה מפחד לאבד את הדבר. לא יעזור כלום, בן אדם אומנם אומר, כן, מה זאת אומרת, אבל יש, אני משיג הישגים, יש לי הישגים וטוב לי שעם ההישגים שלי. אבל מי שיסתכל על זה בעין אמיתית, הוא יראה שככל שיש לאדם יותר הישגים, ככה בלילה הוא יושן פחות בשקט, כי הוא מפחד לאבד את ההישגים שלו. וזה לא משנה כמה חוכמות האדם יעשה, יש דבר אחד, בכל פעם שהאדם משיג משהו, באותו רגע הוא גם משיג עוד פחד, הוא משיג עוד חשש לאבד עוד דבר. ומשל, למה הדבר דומה? הדבר דומה לאדם ששמים לו אזיקים על הידיים. עכשיו בוא נניח שהוא צריך את האזיקים על הידיים מסיבה כזו או אחרת, אבל מי רוצה לשים לעצמו אזיקים על הידיים? הרעיון הוא ש...
ברגע שהאדם מצליח בחיים, מצליח להשיג הישגים, אני לא נגד הצלחה כמובן, ותכף נסביר מה זה הצלחה אמיתית, אבל ברגע שהאדם משיג הישגים, הוא בעצם מצליח להשיג עוד אזיקים, כי העושר של האדם תלוי בעוד דברים. ואדם יכול להגיד, מה זאת אומרת? אני, כן, אני גם אשיג את הדברים, אבל העושר שלי לא תלוי בזה. אבל מי יכול להגיד את זה שהוא באמת מרגיש ככה? כי עצם זה שכשיש לך איזה משהו אתה מרגיש יותר טוב, זה בעצם אומר שאם לא יהיה לך אותו אתה תרגיש פחות טוב. במילה זה אומר שלא משנה מה יש לך, אתה תמיד מפחד לאבד את הדבר. עכשיו מי שיסתכל בעין אמיתית, מה שנקרא, יסתכל על כל האנשים המצליחנים שיש בעולם, הוא יראה שיש להם פחד תמידי, הפחד לאבד את ההישגים שלהם. האיש הכי עשיר בעולם, ומה הוא מפחד? הוא מפחד לאבד את התואר של האיש הכי עשיר בעולם. כי, למה? כי האיש הכי עשיר בעולם זה לכשעצמו הישג. והוא אומר, אם עכשיו אני אהיה האיש השני הכי עשיר בעולם, אוקיי, זה גם הישג, אבל אני כבר לא ראשון. הרעיון הוא כללי, כל זמן שהאושר של האדם תלוי בדבר חיצוני כלשהו באשר הוא, האדם לעולם לא יהיה מאושר. והאדם רודף בחיים שלו אחרי דברים, בן אדם שואל את עצמו, מה אני יכול לעשות כדי להשיג עוד עושר? מה אני יכול לרכוש או לקנות או להשיג או שיהיה לי שיעשה אותי יותר מאושר? ואדם לא קולט שכל דבר ודבר שעושה אותך יותר מאושר הוא בו זמנית עושה אותך פחות מאושר. כי כשבן אדם הולך וקונה רכב חדש כדי לעשות לעצמו מצב רוח, הוא בעצם קונה פחד חדש. הפחד לאבד את הרכב, הפחד לאבד את ערך הרכב, הפחד, עכשיו בן אדם יכול להגיד מה זאת אומרת, מה הוא מדבר, בפועל אני קונה את הרכב, אני לא מפחד. אבל בתוך תוכו של האדם, בתוך תוכו יש פחד. בן אדם, לדוגמה, הומלס, אין לו פחד לאבד שום דבר. אפשר להגיד שהוא אין לו כלום, אוקיי? אבל גם אין לו פחד לאבד שום דבר. עכשיו, יש יתרונות ויש חסרונות, אוקיי, אני לא אומר שאין יתרונות בלהשיג דברים, אני אומר רק שצריך להסתכל בעין אמיתית, ובעין אמיתית לאדם עשיר אין את חוסר הפחד שיש לתינוק, לאדם מצליחן אין את חוסר הפחד שיש לאדם לוזר, כי אדם שהוא לוזר הוא אף פעם לא מפחד להפסיד, כי הוא לוזר, הוא רגיל להפסיד. אם הוא יצליח זה יהיה הישג גדול, אבל בעולם שהוא מצליחן הוא מת מפחד להפסיד. יש הרבה אנשים בחיים שמה שדופק אותם זה שהם מצליחנים. למה זה מה שגורם להם לנזק? כי ברגע שאדם הוא פעם מצליח, פעם לא מצליח, או ברגע שאדם הוא בדרך כלל רגיל להיכשל, אז הוא לא מפחד לנסות דברים חדשים, כי הוא אומר, בסדר, לא, אני כבר רגיל להיכשל, מה יכול להיות? אבל ברגע שבן אדם הוא בן אדם מצליחן, הרבה פעמים ההצלחה, רצף ההצלחות של האדם,